הזרה. בדקות הקרובות ישמענה מילים בעברית בלבד. היום מציינים ברחבי הארץ את יום הלשון העברית. התאריך הוא לא מקרי. כ"א בטבת הוא יום הולדתו של אליעזר בן יהודה. בחיי השפה העברית שהשנה מציינים 160 שנים להולדתו. ונראה שהיום הזה לא נקבע סתם. יום המודעות לשפת הקודש מצוין מדי שנה במדינתנו כדי לקדם את מעמדה של הלשון העברית בישראל ובעולם, שנראה שעם הזמן יורד. בא מארץ ישראל, עברית שפת אם. במתפשין, ממבה ולתפשין, עין זין, קלוט לפני שני עשורים, לומר שנה עברית היה מגניב, היום זה מוזר. אז בזמנים שנראה כי זה לא קול, סליחה, מגניב לדבר בעברית הקינה, כוכב עולה בשנתיים האחרונות מראה לנו שדווקא ממש כן. הבחור הזה מרחובות, יצא לרחובות, ראה שאנשים חדלו להשתמש בפעלים, שפה שגרתית, דלה, הוא אומר, עשיתי צבא, אמור שירתתי, עשיתי החלטות, החלטתי, עשיתי טיול, טיילתי. אנשים יקשיבו, יאזינו, ישתפרו, יגוונו, וישר כוחו של הבחור ג'ימבו ג'יי. אני לא מרגיש שאני סמל לעברית, אני כן מנסה לדבר שפה שהיא משלבת כמה משלבים. אני פשוט בן אדם שעוסק בשפה וחושב עליה, וחושב שאיך שאנחנו מדברים אומר עלינו משהו. אין מה להצטנע. אם אתה גורם לאבשלום קור לפרסם סרטון שמעלל את השיר שלך, כנראה שאתה עושה משהו נכון. עומר אברון, או בשם הבמה שלו ג'ימבו ג'יי, מנפיק לנו להיט שזוכה לעשרות מחוות. הרומן שלי עם השפה העברית התחיל בבית שלי, עם ההורים שלי שמדברים עברית בשני משלבים שונים. אבא שלי מאוד בן אדם של צחוקים וממציא את העברית מחדש. ואמא שלי היא מישהי שמתקנת הרבה עברית וכל הזמן מקפידה על כללי לשון. אמא בית השנד לקחת אותי לקנות בגדים, והמוכרת שאלה אולי תרצו לראות מכנס, צרחת שם מכנסיים, לילד יש רגליים שתיים, מנעל רבק הסבא. הסיפור מהשיר אמא למשל הוא סיפור אמיתי לגמרי. אמא לא מקללת המוכרת הזו שהיא טועה, אבל היא ממש תקנה הרבה מוכרות בגדים שהיו מנסות למכור לנו מכנס. מי יגיד קדיש על העברית בעברית? מי אמא מי? בטח לא אני. נראה שדווקא כן. מרגע שנכנס לחיינו, ג'ימבו ג'יי מצליח להוכיח לנו בכל פעם מחדש שהוא האביר על הסוס הלבן שבא לשים לנו את שפת הקודש על המפה. הוא נכנס לתודעה באמצעות הפואטרי סלאם, סליחה, שירה מדוברת, סגנון עולה בשנים האחרונות שהופך את השירה לרלוונטית גם בשנת השח. ככה זה כשאתה יחיד מול רבים, אין לך סיכוי כי אין היגיון. נגיד דרגה זה יחיד, ברבים דרגות. אז דפנה זה דפנות? לא, דפנות. דופן זה דפנות. מה עם אופן? אופנים. אז צופן צופנים? לא, צופן צפנים. אתה מתחיל להבין מה זה יחיד מול רבים? אז איך הם מצפים שנציית לחוקים? עוד דוגמה זה שירה נושא מתוך אלבומו בואו לפני, שזכה לסרטון בואו מסביר ומבדיל בין ארבעה סוגי חריזה שניתן ללמוד מהשיר. עוד המגה, לאות הראשונות שלנו רגע, לפני שהחברות אומרות זה מפחסגן זו. העליתי סרטון של סוגי חריזה שאני משתמש בהם בשיר בואו לפני, וחשבתי לעצמי שיש לי שיר אחד כזה שיש בו חריזה יחסית מורכבת וגם פשוטה מצד שני, זה רק ארבעה סוגי חרוזים, מצד שני הם חוברים המון פעמים במעט שורות. הוא לא מסתפק בזאת, והוא מייחס לעצמו גם את תפקיד האקדמיה. היה פרויקט עכשיו שעשיתי עם העיתונאי מתן שרון, שנקרא שבוע חידוש הרפ העברי, ובו בעצם נתנו לגולשים להציע מילים למילים שיש ברפ לועזי ששגורות ברפ העברי. נגיד, הייטר, אפילו ניסינו לחדש את המילה של הז'אנר, רפ, לא, כל מיני מילים כאלה. וגם אחרי כל זה, אנחנו יכולים להיות בטוחים שג'ימבו לא הולך לנוח על זרי הדפנה. הפרויקט כרגע שאני עובד עליו זה באמת להגיש לאקדמיה את המילים שעלו בשבוע החידוש העברי שעשינו בדף הפייסבוק שלי. האתגר האמיתי הוא פשוט בשירים הבאים שאני אכתוב להמשיך ולראות איך המילים נשארות באיזשהו עולם שלהן שקשור לשפה שלי ולהמציא את השפה מחדש.